אורות הקודש. שין למד ג' בית שין למד ג' ההתאמה לשפע אינסוף. אם כן, אנחנו לומדים פה על העניין השני, על החיות העולמית. יש חיות אלוקית שזורמת בעולמית. חלק הראשון דיבר על הקודש. יש קודש, יש חול, יש קשר. אבל פה אנחנו מדברים על החיות העולמית שזורמת כל הזמן, כל רגע, כל שנייה. יש שפע אינסוף, זורם, זורם, זורם. אפשר לקרוא לזה השפע, אפשר לקרוא לזה הרצון האלוקי. ככה רבי שלמה בן גרול, רבי יצחק בן לפיד. אפשר לקרוא לזה השכינה. שוכן, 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 שוכן. אפשר לקרוא לזה התורה, שמות שונות. אבל יש חיות אלוקית, שפע אינסוף. אבל השפע אינסוף הזה, ואתה מחיה את כולם, יש מדרגות. ההתאמה לשפע אינסוף. האם האדם מתאים את עצמו או לא מתאים את עצמו? השאלה אם אתה מביא כלי לקלוט את המים מן הברז, אתה לא מביא כלי. גם בלי כלי אתה שם ידיים, יהיה לך קצת. אבל אם יש לך כלי, זה תלוי באדם. הפרה מניקה. השאלה אם העגל רוצה לינוק או לא, יונק יותר, יונק פחות. מקור הגלים הרוחניים, יש גלים רוחניים, כל מיני גלים. גלים של חסד ושל גבורה ושל תפארת ושל נצר ושל עוד. ככל בשמיים וארץ אחר השם המלאכה. וגלים של חוכמה ושל בינה ושל דעת. הרבה הרבה גלים ששוטפים בלי סוף. בנפש היחידית ובעולם, בעם, בעולם, בהוויה כולה וגם ביחיד, הם באים אל הפרט מפני ההתאמצות, הפרט או העולם או האומה, מפני ההתאמצות הפנימית שהכל מתאמץ להתאים אל שפעת אור אינסוף. אם אתה לא מתאים, אתה לא קולט. אם המכשיר, אם הרדיו שלך אינו מחויל אל הגל, הגלים, אתה לא קולט כלום. יש גם AM, FM, מדרגות וקליטה. סוגים שונים. אז יש התאמצות שהכל מתאמץ. מי זה הכל? היחיד מתאמץ. העולם מתאמץ. איך, מה זה עולם שמתאמץ? אחרי עולם זה מישהו? כן, כן. האומה מתאמצת.
המין האנושי מתאמץ, ההוויה מתאמצת, אבל ההוויה אין לה בחירה חופשית, דרך האדם. להתאים אל שפעת, אור אין סוף. אם לא, אתה אטום, אתה סתום, ועוונותיכם היו מבדילים ביני וביניכם. העוונות חוצצים. לבשו שמיים כדרות, השמיים מכוסים, בקושי בוקר. וברגע אחד מבריק האור. כן. אז הגלים זה ההנהגה האלוקית לו בעולם, והשפעה לא לסוף זה... זה לא רק ההנהגה. כי ההנהגה... המידות שונות. מידות שונות. חסד. זה שפע אינסוף. כי הנהגה, אפשר לומר, יש הנהגה, אין הנהגה. פה מדובר על, אתה יכול לומר הנהגה, בתנאי שזה הנהגה מתמדת. לא רק הנהגה, אם יהיה חורבן, לא יהיה חורבן, יהיה כסף, לא יהיה גשם, יש גשם. אלא עצם הקיום של כל העולמים. והנשמה, הנשמה שלך, זה לא שהשם שם שם נשמה, הלך, יש נשמה. כל רגע וכל שנייה הוא מנפח בך נשמה. ויפח באפיו נשמת חיים. ויפח, הוא מנפח, הוא מנפח, הוא מנפח כל הזמן. וזה תלוי באדם. זה שאיפת אור אינסוף. שאיפת אור אינסוף, משאיפת אור אינסוף יש גלים רוחניים. המקור, באדם יש גלים רוחניים, אבל מה המקור שלהם? זה בגלל שהוא מתאמץ לתים. אל מה? אל שאיפת אור אינסוף. איך אדם מתיר את עצמו לאור אינסוף? מעשים טובים, מידות טובות, געגועים, עליונים, עצומים. וברגע אחד, מבריק האור. כלומר, האור הוא לא שופע קבוע כל הזמן. הוא מבריק ונפסק. ומבריק ונפסק. תורת הברקים של הרמב״ם בהקדמת מורה נבוכים. נבואה זה ברק. ברק הבריק. הנביא ראה, נחבא הברק. ועוד ברק, ועוד ברק. נביא גדול, הרבה ברקים. נביא קטן, מעט ברקים. משה רבינו, ברקים, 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 צמודים, בלי סוף. נביאים. פה הוא לא מדבר על נביאים. פה הוא מדבר על כל ההוויה. נכון? כל ההוויה יש ברק מבריק. מבריק האור. והחיים מתפשטים מפני הרצון המתמלא והשביעה של הטוב. הבאה מהשגת ההתאמה אל הטוב הגמור של אור אין סוף. בנחת רוח, שוטף והולך בכל השבילים ואורחות של החיים והבעיה כולם. הרצון המתמלא. הרצון שלי מתמלא. אני מתגעגע לשאיפת אינסוף. והשביעה של הטוב. אני שבע. אני... מתמלא עונג ושמחה ואושר. הבא מהשגת ההתאמה אל הטוב הגמור של אור אין סוף. יש גם טוב לא גמור. אכלת, שתית, זה טוב, זה טוב, אבל זה לא טוב.
טוב גמור, זה לחזות בנועם השם ולבקר בחלום. לולי תורתך שעשועי ונחת רוח שוטב והולך בכל השבילים והאורחות של החיים והוויה כולה, בשכל שלי וברגש שלי וברצון שלי ובדמיון שלי ובחיים שלי ובכלכלה שלי, וזה הכל על ידי ההתאמה אלו אינסוף. והלכת בדרכיו, נדבק בשכינה, מהו רחום הפדרה. אז יש ברק. אני רציתי, הפסקה הראשונה, ההתאמצות. הפסקה השנייה, ההתאמצות נשא פרי. הבריק ברק. למה רק ברק? כי אני אדם קטן. עולם קטן, עם קטן. ולא כל הזמנים שווים. גם אצל המדשים מיליונים נשגבים. לא כל הזמנים שווים. לא לאמנתי לראות בטוב השם. לא כל רגע. הרמב"ם בסוף מורה נבוכים. הנביאים לא כל רגע הם בדבקות אלוקית עליונה. לפעמים הם אוכלים בגלל שהם רעבים. לא אוכלים הרבה, אוכלים בריאים, ישנים כי הם עייפים. חוץ ממשה רבינו ואברהם יצחק ויעקב, כל רגע ורגע דבקים בשם. אבל הנביאים לא. לכן זה ברק. אחר כך באה מיד ההכרה. כמה הכל חושך ומחוסך כל ערך לגבי אור אין סוף, ואיך תאומות אין קץ מבדילים בין הבורא ונברא, ואיך ההתאמה רצויה היא נראית בלתי אפשרי. ואז הכל מתייבש ומתרוקן. אז באמת, הבריק האור, והחיים מתפשטים, ונחת רוח שוטה והולך. אבל שנייה אחר כך. אבל מה זה? זה פירור אפסי. זה שום דבר. החקר אלוקה תמצא. אחר כך, מיד באה קרה. זה שום דבר. כמה התלהבתי, התרוממתי, התקדשתי. אני, או העולם. הכל חושך. ניצוץ, אפסי. ברק. ברק! אומר רמב"ם הבריק. וחצי שנה אחר כך. הוא מחוסר כל ערך, כל הבל, הבל הבנים, אמר הכל, הכל הבל. כל הדברים הנשגבים, הגדים הזה, הבל. לעומת, כן, למדת הגמרא יום שלם, הבנת טוב את הגמרא. זה הבל, מה שכל מה שאתה לומד. הבל, זבל, לעומת רב מרדכי. ומה שרב מרדכי יודע. לעומת רבי עקיבא העגר, הבל הבלים, הבל, המרץ גמור. ורבי עקיבא העגר, לעומת, לא יודע, הרמב״ם, אפס אפסים, יתוש, בזוי. הרמב״ם לעומת זה, כי אני רבשי, כלום, שום דבר. ורבשי, וכן הלאה, וכן הלאה. ראשונים, גם מלאכים, וזה. ליבם של ראשונים כליבם של אולם, של היכל. ליבם של אחרונים והיכל. ואנחנו,
כפתח מחט. מחט צדקית. יש מחט של סכאים, יש מחט צדקית. ואנחנו כיתד בקיר, לא נכנס כלום. ואנחנו כאצבע בשעבה, נכנס הכל, אפשר לסובב אותנו. אני למדתי הרבה מרבותיי. כלב מלקק מן הים. מכחול בשפופרת. יש פחית צבע, יש מכחול קטן. וזה לעומת אנשים. אבל לעומת אור אינסוף, זה לא מתחיל. זה שום דבר. אז זה מייאש. לא. הכל לעומת עילת העילות. ואיך תומות אין קץ מבדילים בין הבורא והנברא. אבל זה נוצרים, רוצים להתקרב לבורא, עושים אותו חבר מהסניף. מה שלומך, אל? איך המרגש בזמן האחרון? לא טוב, זה... בגדו בי, רוצים לקלוט אותי, מסכן, אז אפשר לטפל. נכון, אז זה... טוב, תראה, אני הולך, אבל אני משאיר לכם תמונה שלי, או פסל שלי. רגע, מטורפים לגמרי. אבל האמת, זה תומות אין קץ מבדילים בין הבורא והנברא. איך אתה מרצוי נראית בלתי אפשרית, גברנו. מקור הגלים בגלל ההתאמצות הפנימית להתאים. אבל זה בלתי אפשרי. אז הכל מתייבש ומתרוקן. ענווה. הבנה אמיתית. פסקה רביעית. ומתוך דכתוך דפש זה, ומתוך הכרה עמוקה באפסיות של הכל, והכוליות של מקור הכל, וחוזק המציאות העליונה של האור העליון, חיובו ובהירותו, הולך וממלא כל חדרי נפש, רוח ונשמה. אני מתמלא מדבר חדש. מן הגדלות של אור אינסוף, מן החיוב והבהירות של אור אינסוף, מן האפסיות שלי ומן האינסופיות שלו יתברך. מה זה חיובו? מחויב המציאות. האדם הוא לא מחויב המציאות. היה יכול לא להיוולד. הוריו לא היו חייבים להתחתן. וגם לפעמים יש הפלה, וגם לפעמים יש תאונה. האדם הוא אפשרי המציאות. אבל ריבונו של עולם הוא מחויב המציאות. כי האדם יונק את המציאות מחוץ לו. והריבונו של עולם יונק את המציאות מעצמו. הוא סיבת עצמו. כוז עשוי. האדם אינו סיבת עצמו. לכן ריבונו של עולם חיוב ובהירות וחוזק מציאות דווקא מתוך דכתוך הנפש, דווקא מתוך הכרה עמוקה באפסיות של הכל, של כל מה שאני יכול להשיג. אבל הכל זה הכל? לא, זה שום דבר הכל. אדון עולם אשר מלך בטרם כל, והתנסה בחפצו כל, והכי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא. ומעל הכל, כל הכל שלנו זה אפס, והכוליות הכל, והכוליות
הקוליות זה יותר מהכל. זה התכונה של קוליות. של מקור הכל. הקדוש ברוך הוא לא הכל, הוא מקור הכל. אדון אשר אמר בטרם כל. אז בחוזק המציאות העליונה של האור העליון, כי המציאות שלנו אפשרית והמציאות שלו הכרחית, חיובו הוא מחויב מציאות, זה הולך וממלא את כל חדרי נפש, רוח ונשמה. אני מבין דווקא מתוך הפסיעות שלי גדלות השם, אבל אם אני חושב כן, אני מלא, אני בזה, אני בזה, אני לא קולט את אור אינסוף, גדלות אור אינסוף, והצער של הצעירות. צעירות זה קטנות, והיא מצער הזהירות, ההתבטלות הגמורה, צעירות, התבטלות, מחיקת היש, ביטול היש, מצחצח הוא את היש. זה מתאר אותי, זה מזכך אותי, זה מרומם אותי, זה פותח אותי, זה מאפשר לי, הוא מרחיב את הגבול. אז אני יכול לקלוט יותר, ואפשרות ההתאמה לא אין סוף. חוזרת להיות מבטחת את הרוח. זה נשימה. אדם מתאים את עצמו לאורינסוף, קולט אורינסוף, מתענג התענגות אינסופית, ופתאום הוא מבין זה שום דבר. הוא מלא צער, מלא ענווה, מלא ביטול, וזה מגדיל את אישיותו, והוא קולט עוד יותר אור. ואחר כך עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. זה כמו נשימה, והולך אדם ועולה, וביטחון נשמתו ונצח חייו הולך ומתחזק. אני יותר ויותר בטוח ומלא ושלם כמה נשמתי מלאה, וכמה חיים שלי נצרים ומתעלה ועילוי עליון, עוד יותר עליון מקודם, כי קודם אמרנו סביעה נחת רוח, עכשיו יותר מזוויע ונחת רוח, עילוי עליון, עד שהוא מכיר שברונו ודיקותו, שהוא שבור ומתייאש, כי בכל זאת הוא אפס. אני שמח, הבנתי את הגמרא, קורא בתוספות, לא הבנתי כלום. מבין את התוספות, עכשיו הבנתי את הגמרא, קוראים עכשיו, לא הבנתי כלום. מתעמק במורשה, עכשיו הבנתי, קורא הקצות, לא הבנתי כלום, וכן הלאה. וזה פותח פתח יותר, ומיד שב הרוח, שוב חוזר ומאיר. מאיפה הרב קוק המציא כל הדבר הזה? רצו ושוב כמראה הבזק. החיות רצו ושוב, רצות חוזרות, רצות חוזרות, כמראה הבזק. מה זה הבזק? חז"ל אומרים כאור, כאור בין החרסים. יש לי תנור עם חרסים, אבל הם לא לגמרי צמודים, יש רווחים, ולפעמים בין החרסים שלהבת פורצת וחוזרת, חוזרת, חוזרת. זה רצון ושוב. ככה המלאכים, ככה החיות, החיות, החיות האלוקית היא רצון ושוב. ספר אלימה או אילמה, אלימה רבתי, מעיין א', אין כל הארץ, תמר א', פרק י'. במקום לומר פרק הוא אומר מעיין, במקום לומר סעיף
הוא אומר תמר, נכון? זה יותר כזה ארץ ישראל. אז אני קורא ממעיין א', אין, איך קורא למעיין א', אין, עיין, עין, אין, מעיין, אין כל הארץ, תמר א', וזה בהתחלת הספר, כי זה מעיין א', ותמר א', פרק י'. כשתדמה בשכלך, זה הרמק, רבי משה קורדובר. ספר אלימה או אילמה רבתי, א' י' או א' למד י'. כשתדמה בשכלך שיש אלוהה, שהוא עיקר המצווה שלנו בביאורה. אנחנו דנים במצווה לדעת את השם, שזה יסוד הכל. אל יעלה בדמיונך לדמות שיש אלוהה על הצד המקביל בדעתך שיש אלוהה. אתה מגדיר לעצמך דברים בראש על ריבונו של עולם, הוא כזה ולא כזה וכן כזה. אל יעלה על דעתך, אל יעלה בדמיונך לדמות שיש אלוהה על צד המקביל בדעתך שיש אלוהה, שאם כן נמצאת מציאות בדעתך על צד הגבול והגשמות, חס וחלילה. אם אתה מגביר, מגדיל, מגדיר ומגביל דברים על הקדוש ברוך הוא, אתה מגשים. אז מה כן? אמנם תדמה בדעתך חיוב מציאותו לבד. רק זה תחשוב. חיוב המציאות. שהמציאות של הקדוש ברוך הוא לא קום המציאות שלנו. השם, אומר הרמב״ם, אלוקים, אמת. המציאות שלנו, לעומת המציאות שלו, היא לא אמת. אתה לא מבין מה המציאות שלו, אבל זה אתה מבין, שהמציאות שלו היא לא המציאות שלך, היא מחויבת מציאות. זה אתה מבין? לא. גם זה אתה לא מבין. אבל אתה אמרת. אמרתי. אבל אמרתי שאני מבין. תדמה בדעתך חיוב מציאות לבד, ורץ לאחור. מיד אחרי ההבנה הזאת, רוץ אחורה. ותאמר, לא הבנתי, לא הבנתי, לא הבנתי. שאם יעלה דמיונך ויותר מזה, נמצאת מהרהר באלוהה מצד עצמותו, והדמיון יגביל ויקשיב. אתה רץ להבין דברים אל הקדוש ברוך הוא, הבנת משהו, מיד רוץ אחורה. אמנם פה הוא אומר שזה קורה לבד. פה הוא אומר שזה קורה מרצונו של האדם. לא סותר. לכך, תן לדעתך מחסום ואל תתירהו יותר מדי, אלא תחייב מציאותו ותשלול השכלתך מהשגתו. אתה מבין דברים ותוך כדי זה אתה שולל. ובית כאלף הם רצו ושוב. אתה לומד בדרך רצו ושוב. רצו לחייב המציאות, והשוב שלא תגביל הגדרות, הגבלות, שלא תגביל ותדמה ותצייר מפני השדמיון
רץ אחר השכל. הדמיון עלול לרוץ יותר מדי מהר, עצור אותו. ולכך נאמר בספר יצירה, ואם רץ לבך שוב לאחור, כתוב שם, ואם רץ לבך שוב לאחור, אבל זה נחרט הברית שנאמר בחיות רצו ושוב כמרי הבזק. זה מה שכתוב בספר יצירה, ואם רץ לבך שוב לאחור, ועניין זה הוא אפילו בחיות הקודש, אפילו המלאכים רצים לאחור, אפילו המלאכים שואלים קדוש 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 קדוש, היה מקום כבודו, לא יודע אין כבודו, היה מקום להריצו. ומתי משברים בורים? ברוך כבוד השם מקום. אני לא מכיר את מקומה, אבל ברוך השם מקומה. ועליהם נאמר בחיות רצו ושוב, ומילת חיות נלקח למקובלים, מתייחס אצל המקובלים חיות אפילו בספירות העליונות, והם רצו ושוב, רצו לחייב המציאות ושוב שלא להגביל. ולא תדמה בדעתך לעמוד על פרק זה בקלות. אל תחשוב שהבנת מה שאמרתי לך, זה לא קל, כי תורך גדול הוא עניין זה, עד שאפילו העליונים נזהרים בו. גם העליונים המלאכים נפחדים והם ברצו ושוב, אז גם אתה תיזהר מאוד ברצו ושוב. וראיתי שיש בזה שני צדדים בבני אדם, האחד שלא יסכילו בזה כלל, לא לומדים כלום, לא לומדים אורות הקודש, לא לומדים מסילת ישרים, לא לומדים, אז מה קורה איתם? ואינם ברצו, וללכך אינם צריכים להיזהר בשוב, אין שוב כי אין רצו. הבית שלא ישכילו טעותם, והם ברצו ואינם בשוב, הם רצים קדימה וחושבים שהם מבינים והם לא בשוב. אמנם חיות הקודש תמיד הרהורם דביקה בו, בו בהם, משאוב שפעו, ולא יפסיקו. זה לא כמו אנשים, הם לא ברצו. החיות הם כל הזמן ברצו. לכן הם ברצו, וכדי שלא יגיעו למקום העזרה נזכר, אם רצים לך שוב למקום, מיד הם בשוב, ששכלם לא יגביל ולא יגדיר מציאותו שהם נפעלים ממנו, ואך ידעו מציאותו בהשאה, בהצגה מגבלת, חס וחלילה. לכן הם שוות, הן שוות, הן שוות אל מקומם, ותמיד לא יפסיקו שכלם של החיות מדבקות בחיוב מציאותו, נמצאו תמיד ברצו ושוב, לא יחסר להם רצו ושוב ברגע כמימרי, תוך שנייה השוב, ברגע אחד מבריק האור, ואחר כך בא מיד ההכרה. יונתן בן עוזיאל, כשהיה לומד תורה, עוף פורח באוויר היה נשרף. פירוש, אומר הרב בחלק א', עוף זה מחשבה, כמו שכתוב בתורה יגביה עוף, מחשבה שעולה, מחשבה דברים עליונים, תוך שנייה הוא שורף את המחשבה, הוא אומר לא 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 לא, לא. רץ מדי,
זה שום דבר. שורף את המחשבה. עוד מחשבה, מיד נשרף. עוף בורר באוויר, מיד נשרף. ובני אדם הם ברצו ושוב כפי כוחם. אחד לא רץ, אחד רץ קצת. ואותם שתי כיתות החסרות שאינם ברצו או שאינם בשוב. אלא צריכים שיהיו ברצו, דיינו לידה שיש אלוהה. ושוב לידה שאינו מדומה ולא מוגבל ולא מושג כמו שביארנו לאל. ועל זה כינו אין סוף בפטירת רבי שמעון ברך לך אל מקומך. כינו את אין סוף בפטירת רבי שמעון ברך לך אל מקומך מספרה דצניותא ירצה, ירצה שזאת הכוונה, שירצה המחודש להשכיל. היצור המחודש רוצה להשכיל, וכל השכלה היא לוי הכניסה אל מקום המושכל. והשכלה באין סוף אפילו לנאצלו הראשון בחיוב המציאות. דבר הראשון שנאצל מהקדוש ברוך הוא, אמנם בשלילת ההשגה שאי אפשר שיוגבל בהשגה. כל השגה מגבילה, כל השגה אומרת זה זה ולא זה. אתה מגביל. שולחן זה שולחן ולא כיסא. ולזה ברח לך, צריך לברוח אל, אולי רצה לומר אל מקומך. יהיה עריצה בזריזות ומהירות משובה אל מקומו, שצריך דרך בריחה ממש, דיינו ושוב, דיינו ושוב, רצו ושוב, שמי שרץ ישוב יותר מהרה. כל שאתה רץ מהר, מהר לרוץ בחזרה. ואינו ברח עוד דרך בריחה, כי מי שנשכון החש בורח מן הטעות הגדול. והריצה עלייה והתעלות יותר מן הראוי, והבריחה לשוב אל המקום שהוא שיעורי, נגבל, נאצל, נמצא למטה, דיינו ברח לך אל מקומך. ואם השכל הנאצל יאמר על הבניין זה, למי כל זה נאמר? לשכל הנאצל, למלאך העליון, והחיות הנאצלות רצו ושוב. כמה ייפול עלינו על פני שכל הנברא, וכל שכן הנוצר, וכל שכן הנעשה הגשמי בגלגל, וכל שכן הנעשה והמלובש בחומר האחור השולט בו המוות, המשועבד לחוש המישוש, החרפה הגדולה המחשכת כל אור שכלי. מורה נבוכים, חוש המישוש, חרפה אולנו. אה, נוגע, נוגע באשתך, מגיל לך. יפה מאוד. בנס זה מובן. אמנם זה לא מופיע במקורות בסוף. מה? אין מקורות. בוודאי שהנזיר ידע את זה. האם זה המקור? אני לא יודע. האם הנזיר ידע את זה? כן. אז למה הוא לא כתב? הוא ידע יותר מדי דברים. אני יודע מעט דברים. אז זה זכרתי מספר.
אי אלימה רבתי. מעיין א', עין כל הארץ, תמר א', פרק ט'. אין פה הספר הזה. מי שרוצה אבל לקחת את הדף הזה. צילמתי מהספר שלי בבית. מה השעה? מאוחר. טוב. מי שרוצה יכול לצלם. ממילא לא מבינים כלום. אמרתי, יש הבדל, כי פה זה טבעי, ופה זה רצוני, אבל זה לא משנה, טבעי, רצוני, ציווי, טבע. זה נחלת השם קראת איתנו ברית שככה אנחנו חייבים להתנהג כשאנחנו לומדים תורה.